הסגל והסטודנטים במחלקה לעבודה סוציאלית באוניברסיטת בן גוריון בנגב הקימו מטה להחזרת קצבאות הילדים ופתחו הבוקר את מאבקם במרכז העיר באר שבע. הפגיעה הזאת בקצבאות שאנחנו רואים את הביטויים שלה היום בכל הרמות, בדוח מבקר המדינה על מצב החוסר ביטחון תזונתי, פשוט הבהירה לכולנו שאנחנו חייבים לעשות משהו. 35,000 ילדים חדשים שיגיעו מתחת לקו העוני, זה פשוט לא סביר, במיוחד במדינה שמעל שליש מהילדים כבר עניים גם ככה. אנחנו לא מקבלים את הדברים כגזרת גורל, לא את המצב שלנו וגם לא את המצב של האוכלוסיות שאיתם אנחנו עובדים. הממשלה מתנערת, המדיניות מתנערת, יש ילדים שזקוקים לפת לחם, לא ייתכן שיורידו את קצבאות הילדים, להחזיר חזרה. הקו העוני בדרום זה מעל ומעבר, גם אצל הבדואים במיוחד, יש להם הרבה ילדים ואין קצבה, היו חיים על קצבות, ואין קצבה, לכל ילד מקבלים 140 שקל, מה זה נותן 140 שקל, מה זה יעזור? הריטואל התקשורתי של הקהל חטא על היקפי העוני ערב ליל הסדר תוקף אותנו גם השנה. אנחנו בערב חג פסח, ופסח זה חג חירות, ואין חירות כשיש עוני. אנשים עניים הם לא בני חורים באמת. אם פעם היינו רגילים לקנות מתנות אחד לשני וכל זה, זה ירד מסדר היום. ואז אתה חוסך פה, חוסך שם וכל, וכדי רק שיהיה על השולחן, מספיק מכבד את החג ואת המשפחה כדי לאכיל. היום הפרעה זה מי שבחרנו בו. אנחנו מחכים למשה שיצא מתוך הארמון, יסתכל סביבו ויראה את הדרך שבו אנשים חיים. את מתכוונת למשה כחלון? אנחנו... אני מתכוונת לכל אחד מהמנהיגים הנבחרים שמתבקש לצאת החוצה מהארמון שבו הם חיים ולא רואים סביבם את העוני. אני בעד כחלון, כן. אם הוא יבחר מפלגה חדשה, אני איתו. בשעה שמפלגות הקואליציה מנפיקות לנו אקזיטים לדיור, לרווחה וליוקר המחיה, במקום פתרונות של ממש עם תג מחיר בצדם, תוך קיצוץ מתמיד בזכויות הסוציאליות ובמיוחד בקצבאות הילדים. הביקוש ברחוב הישראלי למותג פוליטי חדש שימלא את הוואקום רק מטפס ככל שעובר הזמן. זרעי המחאה החברתית מבשילים רק עכשיו וצפויים לטרוף מחדש את המפה הפוליטית.